יום אחד מישהו ארגן שיעור בנס ציונה. זה שארגן שיעור בנס ציונה אמר לי הרב, תשמע, אני ברוך השם, אין לי בעיית בגידות, אני ואשתי מאחל לכולם זוגיות כזו. אבל הוא התוודה בפני שהרבה מהחברים שלו עושים כאלה שטויות ש... הזיה, הוא אומר. פשוט הזה, אני לא מאמין שהם עושים דברים כאלה, כאילו אני מתבייש בשבילהם, אני, אשתי לא רוצה שאני אהיה חבר איתם. אז עזוב, את החברות שלי גמרתי איתם, אני מבין שאלה, סטייה חדה ימינה, אבל איך אני עוזר להם בכל זאת? מה, את רוצה לעזור להם? כן. הם ישמעו את השיעור שלי? לא יודע. ואם תביא אותם לשמוע, הם ישמעו? כן. תארגן שיעור. אני אבוא לשיעור, ואני אדבר על נושא הבגידות. כן, אבל הם יבינו. אמרתי, בסדר, אל תדאג. דבר על... נערבב את זה. יצאתי מהשיעור. עכשיו, תשמע, זה לא קל לדבר על נושאים שלא קשורים אליך. לא, מה קשור? מה קשור? מה, בגידות, שמה בגידות? אבל אתה אומר, טוב, אני אבוא יצעק, אני אבוא ידבר. והם אולי יבינו. באמת, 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 יצאתי מהשיעור הזה. אתם לא תאמינו. משה יונתן היקר, אתה לא תאמין. ובא אליי המזמין ואמר לי, מתוך 6 חבר'ה שהיו כאן, ואני מכיר 10 כאלה, 4 מהם אמרו, זהו, אני מפסיק עם זה. מה זה שמחתי? אבל זה כלום, זה היה לא גרם עיתון. השיעור הזה ביוטיוב, בפייסבוק, בכל הערוצים, בדיסקים שחילקנו, הגיע למאות אלפים, מאות אלפים. עשרות אלפים כאן, עשרות אלפים כאן. ילדות, בחורות, שהלכו עם גבר נשוי. נשים שהיו בוגדות בבעלים, אשת איש. קיבלו על עצמם להפסיק. אמרו, זהו, אני עוצרת את זה, ואני גם רוצה לשלוח את הסרטון הזה, איך אני... לאחרים שיפסיקו. אתה יודע של מי הזכות הזו? של מי שהזמין את השיעור הזה. מי שהיה לו אומץ להגיד, קח מה שצריך, קח מה שאתה רוצה, תשלם. לכל הצוות הזה, כך בו, אני אין לי את הבעיה הזו. אבל לא רק שפתרתי גם להם, היום אני רוצה לחדש לו, שהוא גם ודאי שהציל את הבית שלו, מהדברים שעשו החברים שלו. למה? כי הוא לא אטם את האוזן שלו. ומחר שהוא יבקש על הילדים שלו, ודאי שיענה, כי הוא לא אטם את אוזנו בזעקת הדל. היום שיעור תורה זה הצלה.